של מוביל הוא שאול זריה, אסל? לא עושה בעצם. ארסי צ'או אגדט. איך הדאו ריקות? למה זה מאוד נצא קרגת? אני חושב שאולי בלי התמוש האופס, הרבה פרי מוסלי, אה? כנוסות אגסת מנדיה. איזה? שאול זליה שאין אייפון, זה איזה, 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 שאול זליה. לא מינת אקרן זה, אקרן זה. כמו שעות שאין לי אולד. מה בנצחה? איך עצות לך שגאוון? מה כאן איתנו הגדה הוא? לא הייתי אורג'רדה עם וידאו סאס דאו אקליפט.